אני יכול להגיד ששונה מכל השאר, לא... לך מה לך ללמוד אמזון, לך תיקח כוסות מים, לך בחוץ בים, תמכור לאנשים כוס מים. איך אתה צריך לעד לאמזון, עכשיו ללמוד אנגלית ולפתוח חנות, עכשיו לך את החשבון ולצא, מה אתה צריך להתעסק עם הכאב ראש הזה? מה יש באמזון? ועוד לשלם כסף למישהו שלמד אותך איך לסחור באמזון? יש איך לסחור באמזון. אתה יכול לסחור בלי אמזון, למה אתה צריך ללמוד אמזון? מה זה נותן לך בכלל? למה המטרה שלך זה לסחור באמזון, או המטרה שלך זה להיות חבר של ג'ף, או המטרה שלך זה לעשות כסף? המטרה שלי זה לעשות כסף. כסף. אז אם לעשות כסף, למה דווקא באמזון? זה לא בהכרח מאמזון. אז למה ללמוד, למה להתעסק בזה? אמזון זה רק חלק מ... אתה מנקה דירות? אתה עוסק בניקוי דירות? לא. למה לא? אפשר לעשות מזה גם כסף. למה דווקא להתעסק באמזון? כי... עובר שם פשוט הרבה מאוד כסף בעיניי. אז מה? אתה יודע כמה כסף מגלגל... אבל באופן יחסי... אתה יודע כמה כסף מגלגל את תעשיית הזנות בשנה? הרבה. אתה יכול להיות סרסור. הסמים יותר. נכון. גם אנשים שמנקים דירות, אתה יודע כמה כסף מתגלגל בניקיון דירות בשנה? כן. המון כסף. כן, כן. נו, אז המקום הבא זה ניקוי דירות. אני לא שונה. אז למה להתעסק באמזון? אבל למה דווקא בחרתי את זה? כן, למה דווקא את זה? כי זה נראה לי הכי פשוט. הכי פשוט? אמזון זה העבודה הכי פשוטה שיש? מהפשוטות. מהפשוטות? מהפשוטות שאני נחשפתי אליהן. ומה מבחינת רווחים? דרך אגב, זה לא נכון. נגיד לעבוד בשמירה, זה גם אתה יכול, זה עבודה פשוטה. לך תעמוד, תשמור שלא יזוז העמוד. עבודה פשוטה. יש דרישות הרבה. מה דרישות? לא, דרישות. לא, גם פה יש דרישות כלשהן. הגבלות. אמרת הכי פשוטה, למה באמזון יש פחות דרישות. אבל הרווחים, אתה חושב באמזון יותר גדולים מדברים אחרים? זאת השאלה. אני חושב שיש הרבה יתרון בכל התחום הזה להכיר באופן יחסי את התחום של המסחר באינטרנט. כן. כן, למה? כי באינטרנט יותר קל לעשות כסף. כן, אתה חשוף למיליונים, אתה חשוף למיליונים, אתה חשוף לכל העולם. לא, שנייה. בוא נראה מה העניין, אם יש לך חנות ובאים לחנות 10 אנשים ביום, או שיש לך חנות ובאים לחנות מיליון אנשים, או מאיפה שאתה סיכוי שתרוויח? סביר להניח שבע מיליון. נכון, אבל זה ברור שזה נכון, זה נכון ב-100%. אבל מה שאתה מפספס, שבאמזון זה לא שיש מיליון קונים, יש גם מיליון מוכרים. כן. איפה יש יותר סיכוי שתרוויח? אם יש 10 חנויות, אם יש מיליון חנויות כמוך? כן. מה כן? אתה פה בכלל? אתה בוקז? אני איתך, כן. איפה יש יותר סיכוי שתרוויח? אם יש מוכר אחד ויש לו 10 קונים, או אם יש מיליון קונים אבל מיליון מוכרים? איפה יש יותר סיכוי להרוויח? יש מוכר אחד עם 10 קונים. נכון. מוכר אחד, עדיף מוכר אחד עם 10 קונים, מאשר מוכר אחד... מאשר 10... מיליון קונים, אבל מיליון מוכרים. נכון, באמזון יש הרבה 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 קונים, אבל יש גם הרבה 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 מוכרים, אז מה, למה זה תרוויח שם יותר? מה חשבת, שרק אתה מוכר באמזון? אז למה אתה חושב שבאמזון יותר קל לעשות כסף? אבל מה? הנקודה ספציפית, הנקודה שאני... חוץ מזה שמישהו סיפר לך ומה חשבת שזה טוב. לא, אבל מה שאני עושה זה לך משהו אחר. והוא גם מרוויח את הכסף שלו מלמכור לך את הקורס, לא מלעשות את הכסף באמזון. היעד, כביכול, זה לעבוד עם אמזון, למה? תעבוד עם חברת חשמל, תעבוד עם... אבל למה אתה צריך ליצור חנות איתם? אתה לא יכול ליצור חנות עם... לקנות פה חומרי, לא יודע מה, משהו ולמכור? למה אתה צריך ליצור חנות איתם, עם איבאי? מה יש לך עם איבאי בכלל? מה, אתה מכיר אותם, זה חבר שלך, הוא ייתן לך הנחה, כאילו יזד לך דיל טוב, פרסם אותך בחינם? למה שתעבוד איתו? מה יש לך ולא בכלל? אתה מכיר אותו? אם עכשיו היית אומר, אבא של חבר בא ואמר לי, בוא תעבוד איתי, אתן לך הנחה. בוא תעבוד איתי, אני אתן לך משהו בחינם. יש לך איזה יתרון, אבל אחרת למה לעבוד איתם? מה יש לך, מה מצאת בהם? מה אתה מכיר אותם? מה לך ולהם בכלל? כשאני רואה מוצר נורא בזול, ואני רואה מוצר שאני יודע שאני יכול למכור אותו ב... שאתה רגע שהוא בזול או שאתה יכול למכור אותו? לא מתי. שהוא ב-20, אני מניח מאמין במוצר שאני יכול למכור אותו ב-20 דולר. אתה יכול למכור אותו ב-20. וכמה עולה לך? הוא עולה לי דולר.
סבבה. ולך הוא עולה דולר, ורק אתה יכול לקנות אותו בדולר. כל אלה שקנו ב-20 הם אבלים, הם לא יודעים לקנות אותו בדולר, רק אתה. לא, זה לא מה שאני אומר. אני אומר, לא, כולם יכולים לקנות אותו בדולר. אז למה שהם יקנו אותו ב-20? כי לא בהכרח בודקים את זה. נכון, אז תיקח משהו שאנשים לא בודקים, תיקח נגיד פלאפון, תעשה עליו ציור עם קשקוש כלשהו, תגיד להם זה מיוחד, תמכור להם את זה ביותר, הם לא יבדקו. למה להתעסק דווקא עם eBay או עם אמזון? אז מה... אתה יכול סתם ללכת לחנות ברחוב, ללכת לחנות של הכל בדולר, לחפש שם איזה משהו שנראה שווה $2, לקנות מהחנות של הכל בדולר, לקנות את המוצר הזה, ולמכור לזה ב$2 או ב$5, יש הרבה מוצרים כאלה, נכון? עכשיו אתה הולך למקסטוק נגיד, אתה קונה איזה משהו, הוא עולה לך שקל. וכשם מישהו יגיד לך, בואנה, זה שווה לפחות 20 שקלים. והנה מצאת, אז אתה צריך לנסוע עד להתעסק באמזון, וזה מה אתה צריך, זה תבוא, תיכנס לחנות, תקנה, לא תוך אפילו תחזיר, יש לך 14 יום להחזיר. מה אתה מתעסק בזה בכלל? זה גם זה, אבל זה לחפש, זה למצוא מוצרים שאני חושב... למה להתעסק דווקא באמזון? זאת השאלה. כי זה לא כזה מסובך, זה לא בהכרח כזה מסובך. אתה חושב שבאמזון אפשר לעשות יותר כסף מאשר לעבוד מול חנות בארץ? זאת השאלה. לעבוד כעובד. לעבוד כעובד? לא, לעבוד מבחינתי אותו דבר של אמזון, אבל לא מול אמזון. מול רשת איקאה, לקנות באיקאה ולמכור לחנות אחרת. אפילו אתה יכול ללכת לרמי לוי ולקנות ולמכור למכולת ליד הבית שלך. יש הרבה דברים שאתה יכול לעשות. נכון. אתה בדווקא אמזון. עכשיו בוא נתקדם בלידה. אז מה בעצם הוא אמר? הוא אמר שבשביל לעשות כסף באמזון, איך הוא זומם לעשות כסף באמזון? מה התוכנית על שלו? התוכנית על שלו זה למצוא את המוצרים שהוא יכול לקנות בזול ולמכור אותם ביוקר. זו תוכנית על שלו, נכון? ואז שאלתי אותו, אבל אלה שתמכור להם ביוקר גם הם יכולים לקנות את זה בזול. נכון? אז הוא אמר שהוא צריך, המומחיות שלו זה בלמצוא את המוצרים שאפשר לקנות בזול ושאנשים אחרים לא יודעים לקנות את זה בזול ואז הוא ימכור את זה ביוקר, נכון? זה פה הקאץ', נכון? יפה. זאת אומרת שבשביל לעשות כסף באמזון הוא צריך להיות מומחה יותר מאחרים. הוא בעצם צריך לדעת איך להשיג מוצרים שאפשר לקנות בזול שאחרים לא יודעים. זאת אומרת, הוא צריך לשאול, תגיד לי כמה אתה קונה את הנעליים האלה? הוא יגיד 100 שקלים. אז הוא יגיד, אוקיי, עכשיו בוא נראה אם אני יכול לקנות את זה ב-10 שקלים ולמכור את זה ב-90. נכון? זאת אומרת שהכסף שהוא עשה אותו זה לא מאמזון, אלא מהמומחיות שלו יותר מהטיפש שקנה ממנו יותר ביוקר. נכון? אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? הבנתי שהמומחיות... הכסף שהרווחת אותו לא בזכות אמזון, אלא בזכות זה ש... ששכל, פילטי שכל. בדיוק. רוצה מוצר שאני חושב שאני קונה אותו בזול. נכון. ואני חושב שאני יכול לקנות אותו ביקר. נכון, ואם היית עושה את זה בלי אמזון? אותו דבר. אבל כן. לא, שנייה, רגע, אבל שתבין שהרווחת את הכסף לא בזכות אמזון, הרווחת את הכסף בזכות זה שמצאת משהו שאחרים לא יודעים. אומרת, אמרת, מה הם קונים? הם קונים חולצה. כמה הם קונים את החולצה בסכום מסוים? אני עכשיו אמצא דרך איך לקנות את החולצה יותר בזול ממה שהם יודעים. יש לי איזה חנות שאף אחד לא מכיר אותה, אני יכול לייצר בלי שאף אחד יודע, ואני אמכור להם את זה. זאת אומרת שהכסף הרווחת אותו בסוף לא מאמזון או ממסחר באינטרנט, אלא מהשכל שלך, לדעת שיש לך איזה יתרון עליהם, נכון? עכשיו, את רצית להגיד משהו? כן. מה רצית להגיד? רציתי שאחד היתרונות באמזון ובאיביי ובכל הדברים האלה בתור סוחרת לשעבר או עתידית? לא, אף פעם לא. רק מה שחקרתי עליהם. היתרונות ששמעת עליהם. ששמעתי עליהם, שאני חושבת שהם יתרונות, זה שאתה לא צריך מקום אחסון. על מה הופך את זה ליתרון? אולי זה חיסרון? כי אם אתה לא צריך אחסון, אתה יכול, בן אדם שאין לו סכום התחלתי ולא יכול להתחיל עכשיו להשקיע מיליונים. שנייה. בשביל להשכיר מקום. מיליונים? קודם כל לזכור, אבל למה מיליונים? הוא יכול לקנות, אבל זה לא האמת. אתה יכול לקנות מלפפון בשקל ולמכור אותו ב2 שקל? כן. אתה צריך שזה מיליונים? לא. לא צריך מיליונים. נגיד רמי לוי, הוא נחשב בן אדם עשיר יחסית. אני לא... הוא נחשב יחסית לעשיר. איך הוא התחיל? הוא קנה מלפפונים בשקל. מחר ב2 שקלים, ועשה את זה הרבה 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 פעמים, עד שעכשיו הוא עושה הרבה הרבה כסף, הוא לא צריך בשביל זה למיליונים, הוא לא צריך eBay, ולא צריך לדעת לקרוא ולכתוב אפילו, הוא צריך לדעת לקרוא בשקל ולקרוא ב2 מלפפון אחד ביום. כפול הרבה פעמים, עד שאני הולך הרבה כסף, לא באמת צריך לזכור, לא צריך בסטה, לא צריך כלום, לכי ברחוב, כמו אל תזכן האלה, תעשי הרבה כסף, ת,
תקחי, תשלמי למישהו כסף שהוצאת לו מהבית המקרר, תמכרי את זה למישהו אחר, ואין עוד עשית כסף, משני הצדדים. אז מה כצחי? עכשיו שנייה, עכשיו, יש, עכשיו, אנשים, יש להם בחיים מטרות. לאנשים יש בחיים מטרות. אחת המטרות של אנשים בחיים זה לעשות כסף. כי אם הם עשו כסף, אז הרבה מאוד דברים טובים יקרו לטענתם. וזה בסדר, עד כאן הכל טוב. עכשיו, אבל, מה לעשות? שאנשים לא מספיק להם לעשות קצת כסף, הם רוצים לעשות הרבה כסף, ולא הרבה כסף, הרבה מאוד כסף, ורצו שיהיה יותר מאחרים. בנוסף לכל זה, בן אדם גם לא רוצה להתאמץ, מעדיף להתאמץ כמה שפחות. אז מה הוא רוצה? הוא רוצה לעשות כסף קל, רווח קל, כל הדברים האלה. לעשות כסף מהבית, לעשות כסף מכל מקום, כל הקשקושים האלה. ואז הוא מחפש, ואז הבן אדם מחפש דרכי קיצור. עכשיו, דרכי קיצור צצות כפטריות אחרי הגשם. פעם יש לך דרך קיצור, תשקיע בנדלן. יש לך דרך קיצור, תשקיע בבורסה. יש לך דרך קיצור, תשקיע באמזון. יש לך דרך קיצור, מה יש לזה דרכי קיצור? פירמידות, כל מיני פירמידות למיניהם. כל מיני שיווק רשתי, כל מיני טריקים, מה יש? זה קשור לבורסה, מה יש? יש מדי פעם איזה מגמות חדשות, כל מיני מגמות, כמו אלה שמכרו שטחי אחסון במחשבים, אמרו, תקנה שטח אחסון, תמכור למישהו אחר, כל מיני קשקושים למיניהם, או נגיד עכשיו הביטקוין, כל מיני דברים. ביטקוין זה עכשיו המגמה, ביטקוין, ראית הוא קנה ב-$1,000, עכשיו שווה 10,000, לא משנה, זה, הנה, ראית כמה כסף הוא עושה, גם האיש הצעיר הכי עשיר בעולם הוא קנה ביטקוין, נכון? אם תעשה דירוג לפי משקיעים, כמה כסף הוא השקיע? $1,000, כמה יש לו? מיליארד. אז הנה, אתה רואה? תראה, בתוך כמה שנים, מי יכול על מיליארד, על $1,000 לעשות מיליארד, בתוך כמה שנים? עדיף, ואם הוא היה גם משקיע 100,000 דולר, אז בכלל היום הוא היה הכי עשיר בעולם כולו ביקום. אז מה המסקנה? שעדיף להשקיע בביטקוין, נכון? אבל השאלה מה האמת? מה האמת? עכשיו מה האמת? אז האנשים מחפשים את הקומבינה, ואז בדרך כלל גם מוצאים מישהו שעשה כסף בזה, ואז הוא גם מתחיל לעשות קורסים. הרי הוא רוצה להתעשר. ומאוד חשוב לו להתעשר, אבל הוא גם רוצה ללמד אחרים איך להתעשר כדי להתחרות בו. אני אומר את זה כמובן בציניות, כי אם הוא יכול לעשות כל כך הרבה כסף בנדלן, הוא יכול לעשות כל כך הרבה כסף במשהו, משהו לא צריך, היה לו אינטרס לא ללמד אותך נדלן. אם בן אדם רוצה לעשות כסף בנדלן, הרי את הכסף הוא עושה מהטיפשות של אחרים. אז עדיף לו שכמה שפחות אנשים ידעו על זה, כדי שהוא יכול לעשות כמה שיותר כסף. הוא צריך להגיד לך, תביא לי את הכסף שלך כמימון, ואני אעשה בשבילך את הכסף, אני לא אלמד אותך איך. אם הוא מלמד אותך איך, זאת אומרת שהוא לא מפחד שתתחרה בו. אם הוא לא מפחד שתתחרה בו, מה זה אומר? זה אומר שכסף הוא לא עושה שם, הוא עושה כסף במשהו אחר, אולי ממך. נכון? אתה מבין את ההיגיון? נגיד שמישהו נגיד אומר, בוא תעשה כסף נגיד בבורסה. יש לו אינטרס גם להגיד לך גם איזה מניות לקנות, למה הוא קנה אותם כבר קודם, עכשיו הוא רוצה למכור לך אותם. עכשיו נגיד היום היה איש שהוא לקח 1,000 אימיילים, שלח 1,000 אימיילים. ב-500 מהאימיילים הוא כתב בבורסה תעלה, ב-500 הוא כתב בבורסה תרד. אחרי חודש באמת היא עלתה או ירדה. עכשיו הוא הלך למה שהוא ניחש נכון, נגיד הוא חזו 500 ניחש נכון. עכשיו הוא עשה מתוכה 250 אמר תעלה, 250 אמר תרד על החודש הבא. עכשיו ואז אחרי חודש, עכשיו הוא עוד פעם צדק, באחד מהם הוא צדק. כי או שהיא עלתה או שהיא עודה. עכשיו יש לו כבר אנשים שפעם ראשונה הוא אמר להם שהיא עלתה והיא עלתה. עכשיו כבר יש 250 שהוא אמר להם פעמיים את החזית שלו הייתה נכונה. בסדר? אגב הוא עשה את זה עוד פעם על 125, עוד פעם על זה. בסוף אחרי כמה פעמים היה מישהו שאמר, תראה הוא כבר 10 פעמים רצוף, אומר לי מה יקרה וזה קורה. ואז עכשיו הוא אמר לו, עכשיו אני אגיד לך מה לעשות. ואז הוא אמר להם מה לעשות ורימה אותם. זה כמו נגיד שיש בית השקעות שיש לו שתי קרנות נאמנות. יש לו קרן נאמנות שמאמרת שהבורסה תעלה, קרן נאמנות שמאמרת שהיא תרד. עד בסוף השנה הוא מראה לך כמה הוא רווחי, הוא אומר לך, הנה, הקרנות נאמנות שלנו הרוויחו. הוא אומר על כל הצדדים. אז זה איכשהו הרוויח בכל מקרה. עכשיו, הוא לא אומר לך אם כל הקרנות שלו בממוצע הרוויחו. הוא אומר לך שיש לו קרנות שהרוויחו. כאילו אם תאמר על כל המספרים, אחד מהמתפוס, אני חיין, תראה, זה מוצלח אני. עכשיו, השאלה היא מה האמת? האמת היא שבכל התחומים האלה, נדלן, אמזון, לא יודע, מה שאתה רוצה, בורסה, שוק ההון, אפשר לעשות כסף. אפשר. אבל האמת היא שרוב האנשים שעשו בזה כסף, עשו בזה כסף במקרה, ובדיוק אותה כמות אנשים שעשו בזה כסף,
יש את אותה כמות אנשים לפחות שהפסידו על זה, שהפסידו בזה כסף, רק שהם לא יעשו קורס להגיד לך, בוא אני אלמד אותך איך לא להשקיע בבורסה, בוא אני אלמד אותך איך לא, לקנות, לא לסחור בנדלן. הם לא יספרו לך על זה, כי אין להם אינטרס, כאילו, אתה יודע. הרבה יותר הפסידו. נכון, לא משנה, אבל לפחות את אותה כמות. אבל יש פה פואנטה אחרת. הפואנטה היא שהדברים האלה, הרווח בהם הוא אקראי ולא סיבתי. במקרה הבורסה עולה, אז במקרה הרווחת. אבל הרווחת לא בגלל שאתה חכם, הרווחת בגלל שבמקרה הבורסה עולה. זה לא בגלל השכל שלך הרווחת, הרווחת בגלל שהיא במקרה עולה. הערך הדירה במקרה עלה, כי פרצה מלחמה, אז לא בנו, אז היה משהו, אז לא בנו, והיה ערך הדירה עלה. אז לא, תראה, בנדלן מרוויחים. במקרה מרוויחים. לא באמת, תפיסתית, אי אפשר לעשות כסף בנדלן יותר מאשר בלייצר נעליים, יותר מאשר בלהגיד שלום לאנשים ולקחת שקל על השלום. זה לא משנה. אין שום מקצוע בעולם שאפשר לעשות יותר כסף ממקצוע אחר. אין דבר כזה. בסופו של דבר, בשביל לעשות כסף בנדלן באמת, בין אם השוק עולה, בין אם השוק יורד, בין אם השוק תקוע, בין אם השוק מדשדש, בין אם זה, בין אם זה, אתה צריך להיות יותר חכם משאר האנשים בתחום הנדלן. אם תהיה יותר חכם משאר האנשים בשוק הנדלן, אתה יכול לעשות כסף יותר מכל אלה שאתה יותר חכם מהם. אם נגיד אתה מתעסק בנדלן, יש בנדלן נגיד 100 סוחרים, 100 אנשים שסוחרים בנדלן, ואתה נגיד חכם יותר מ-40 מהם, אז אתה יכול להרוויח כסף יותר מה-39 שתחתיך. אלה שמעליך, שיותר חכמים לך, אתה לא יכול להרוויח מהם כסף, כי הם הרוויחו עליך את הכסף. אתה לא יכול להרוויח מהם, כי הם ירוויחו עליך בממוצע. אתה יכול להרוויח, כי הם יודעים יותר טוב ממך מה לעשות, הם יודעים איך לנצל אותך בשביל לעשות כסף. אבל אתה, אם אתה חכם יותר מ-40% מהסוחרים, אז אתה יכול להרוויח כסף יותר מ-40% מהסוחרים. אבל בסוף, זה לא משנה מה אתה תעשה, אתה צריך להיות יותר חכם מאחרים. אתה נגיד רוצה, נגיד לדוגמה, לסחור בבורסה. הבורסה עולה, הבורסה עומדת, זה לא משנה. פעם יכולה לעלות, פעם יכולה לרד, ואם פתאום היא תרד, ואם פתאום היא תיפול, מה יקרה? עכשיו, זה נכון שאני לא רואה היא עולה, אבל היא עולה במקרה. זה במקרה, זה לא... עכשיו, בן אדם שרוצה לעשות כסף וחושב לבנות קריירה, או אומר, מצאתי את הייעוד שלי בחיים, אני אעשה כסף במשהו. ואז הוא במקרה שם את זה, במקרה עכשיו נגיד זה עולה, במקרה הוא הרוויח, אז הוא אומר, תראה כמה אני מרוויח. אבל זה תרמית, כי זה במקרה עולה. זה אין לך שום מקצוע, אין לך שום ידע, אתה טיפש כמו קודם, והסיכוי שתפסיד את כל הכסף שלך הוא מאוד מאוד גדול, אפילו יותר ממקודם, כי אתה מסתכל על משהו שאתה לא מבין בו בכלל, ורוב האנשים החכמים שם מבינים גם יותר ממך, וזה לא דרך לעשות כסף. הדרך היחידה בעולם לעשות כסף זה להיות יותר טוב מאחרים במשהו. אין שום דרך אחרת בעולם לעשות כסף אמיתית, כאילו אם אתה רוצה דרך אמיתית, אם אתה רוצה להתעשר באמת. ההוא שהקים את אמזון, הוא עשה הכי הרבה כסף, לא בגלל שהוא שכר באמזון כמו, כמו מיליון אבלים אחרים. הוא עשה משהו שאף אחד אחר לא עשה. כמה חברות כמו אמזון יש? לא הרבה, נכון? עכשיו, יש באמזון הרבה דברים שאין בעסקים אחרים, נכון? זאת אומרת שהסיבה שההוא של אמזון עושה כל כך הרבה כסף זה כי הוא עושה דבר שאחרים לא עושים. מאמזון, מהמייסד של אמזון, אתה צריך ללמוד לא לסחור באמזון. כי המייסד של אמזון אמר, אני אעשה משהו שאחרים לא עושים. לסחור באמזון, כמה אנשים עושים את זה? מיליארד? מיליון? 100 מיליון? לא משנה. אבל האנשים הכי עשירים בעולם, הם אנשים שעושים את מה שעוד מיליון אנשים אחרים עושים, הם עושים משהו שאף אחד אחר לא עושה. משהו שאף אחד אחר לא עושה. זאת אומרת שאם אתה רוצה להיות יותר עשיר, אתה צריך לא לסחור באמזון, צריך לחפש מה אני יכול לעשות שאחרים לא עושים. בדיוק הפוך. עכשיו בגדול, בוא נסביר את זה בפשוט, למי שלא יודע את הדבר הפשוט ביותר. בהנחה, נגיד שלהתעשר פירושו שיש לך יותר כסף. ונניח שאתה רוצה להשיג את הכסף בדרך חוקית. כי אם בדרך לא חוקית אתה יכול לשדוד את הבנק, אבל נגיד שאתה רוצה להשיג את הכסף בדרך חוקית. עכשיו, בשביל להשיג אותו בדרך חוקית, אתה צריך שמישהו יהיה מוכן להעביר לך את הכסף שלו. בשביל שהוא יהיה מוכן מרצונו החופשי להעביר את הכסף שלו, אתה צריך לתת לו משהו שהוא חושב שזה שווה יותר מאשר הכסף שהוא נתן לך. אתה צריך לתת למישהו משהו, ושהוא יחשוב ששווה לו לתת לך כסף יותר מאשר מה שעלה לך, מה שנתת לו. נגיד נתת לו כוס מים, תחז על השקל, הוא אומר, וואלה, שווה לי 2 שקלים, אז הוא הולך את השקל.
אחרי המיסים אחרי זה הרווחת אגורה נגיד, אבל נתן לך הרווחת שקל. אני חושב שזה שווה את זה, שזה שווה את זה. נכון, עכשיו, עכשיו, ככל שתביא לו משהו שהוא חושב ששווה יותר, ולך עלות לייצר את זה שווה פחות, אז הרווחת יותר. עכשיו, בשביל שזה יקרה, עכשיו, השאלה הפשוטה היא, אם לך זה עולה שקל, למה שהוא לא יקנה את זה בשקל? למה שהוא ייתן לך זה שני שקלים? אז התשובה היא כי יש לך יתרון עליו כלשהו, כי יש לך יתרון תחרותי עליו, כי אתה יודע משהו שהוא לא יודע, כי אתה יכול לקנות את החומרי גלם יותר בזול, כי אתה יכול לשפר את תהליך הייצור, כי אתה יודע לחסוך את תהליך הייצור, כי אתה יותר יעיל, כי אתה יותר משהו, כי אתה יותר חכם ממנו, ויש משהו שאתה יודע יותר ממנו. עכשיו זה יכול להיות יתרון מולד, נגיד אתה יותר גבוה אז יותר קל לך לעשות פעולה ממנו. אתה יותר חזק, יותר קל לך לעשות כולם בינו. אתה דובר יותר שפות, כי במקרה אתה יודע יותר שפות, אז יש לך יתרון אליו. כי אתה בא ממשפחה כזאת. נכון, במקרה יש לך באר נפט בחצר. בסדר, לא התאמצת על זה, יש לך יתרון תחרותי עליו. אבל בהנחה שאין לך, בהנחה שאתה כבן אדם לא נולדת עם איזה יתרונות, כוחות על על אחרים, בהנחה שלא נולדת עם איזה קומבינה, אז הדרך שלך לעשות עוד כסף היא אך ורק באמצעות זה שתהיה יותר טוב מאחרים במשהו. זאת אומרת בעצם, שאם מישהו רוצה לעשות, אתה איתנו? אם מישהו רוצה להתעשר, הוא צריך לקום בבוקר ולשאול את עצמו איך אני יכול להיות יותר טוב מאחרים במה שהם עושים. לך ברחוב, תראה מישהו, מה הוא עושה? הוא נגיד עכשיו לוקח שקית של הסופר, מכניס אותה לרכב. אם אתה תדע, תמצא דרך איך להכניס את השקית של הסופר לרכב יותר טוב ממנו, אתה יכול לעשות מזה כסף, הנה יש לך שיטה, אתה יכול לפתח מוצר או שיטה או שירות, להכניס את השקיות של הסופר לרכב יותר, יותר טוב, ואתה יכול לעשות מזה כסף. עכשיו אתה רואה מישהו, אתה הולך ברחוב ואתה רואה מישהו מוכר בגדים. אם אתה חושב שאתה יכול למכור בגדים יותר טוב ממנו, אז הנה, אתה יכול עכשיו לעשות כסף, כי אתה יכול להרוויח יותר ממנו. אתה יכול למכור לו את הידע איך לעשות עוד כסף או משהו כזה. אבל הרעיון הוא שבשביל לעשות עוד כסף, אתה חייב להיות יותר טוב במשהו. עכשיו, אלא מה? שזה הדרך הכי קשה. כי מישהו, מה, עכשיו אני צריך להיות יותר טוב מכולם? הרי עשיר, אתה רוצה להיות יותר מכולם. אבל בשביל להיות עשיר יותר מכולם, אתה גם צריך להיות חכם יותר מכולם, או שיהיה לך יתרון במשהו על כולם. ורוב האנשים אין להם מצבים לעשות את זה, אז הם מחפשים כל מיני קומבינות. ואז הקומבינות עובדות לזמן קצר עד שזה נופל. עכשיו, שנייה, אבל, בוא נחדד עוד פעם, אבל, אלה שמוכרים את כל הקורסים על, בוא תקנה, כמו נגיד שעכשיו לאחרונה מישהו אמר, דירה משלך תוך 6 חודשים. תוך 6 חודשים דירה משלך. ואז אחר כך באותיות, לא משנה מה מצבך, תוך 6 חודשים דירה משלך. ואז מה יתבע אחר כך באותיות הקטנות? משלך, אבל, ייתכן שהיא תהיה בשותפות עם עוד אנשים, וייתכן שהיא גם לא תהיה בארץ, היא תהיה בחול, גם לא אמרתי לך כמה היא תהיה שווה, ועוד כל מיני אותיות קטנות וסעיפים. והגודל שלה היא 10 סנטימטר. נכון, נכון. נכון, דירה בעזה, לפני פירוק. עכשיו, אמרנו שאנשים מחפשים קומבינות, ולכן אנשים נראים כמו קומבינות, בסדר? בשורה הפרקטית, בשביל לעשות יותר כסף, ברמה חוקית אתה צריך, אתה צריך למכור בזול, לקנות בזול ולמכור ביוקר, בשביל זה, בשביל, עכשיו, אז תמיד תשאל את עצמך, למה שהוא יקנה ממני ביוקר, אם אני קונה את זה בזול? למה? למה? כי יש לך ידע שאין לו. בסוף זה יהיה כי יש לך יתרון עליו. עכשיו, שיש לך יתרון מולד, כי במקרה אתה, יש לך עץ תפוזים בחצר בחינם, או שיש לך יתרון עליו של ידע. נגיד שאתה קונה, עכשיו נגיד, אתה אומר, אני אשקיע כסף בבורסה. ואז אתה הולך ואתה קונה מניות, אתה אומר, וואה, עכשיו אני קניתי מניות, אני אמכור אותה מחר ביותר יקר. אז אני אעשה הרבה מאוד כסף. כשאתה קונה את המניות, ממי אתה קונה אותה? אתה קונה אותה ממישהו. המישהו עושה, אתה יודע למה הוא קנה את המניות? כי הוא חושב שהמניות האלה שווה למכור אותם, כלומר הם כבר לא יעלו יותר. עכשיו מה, אתה יותר חכם מכל אלה שקנית מהם? למה אתה חושב שאתה יותר חכם מהם? עכשיו אם, עכשיו יכול להיות שבמקרה הוא צריך כסף לתרופות, אין לו כסף, אז הוא אמר, אני חייב למכור את המניות שלי. אבל שאתה קונה מניה ואתה בטוח שאתה הולך לעשות עליה כסף, ויש מישהו שמוכר את המניה והוא בטוח שאתה הולך להפסיד כסף. כל פעם שאתה קונה מניה ואתה אומר, אין, אני עכשיו בטוח שאני הולך לעשות על זה כסף, הבן אדם שמכר לך בטוח שאתה הולך להפסיד כסף. כמו שאתה בטוח שאתה הולך להרוויח, הוא בטוח שאתה הולך להפסיד. זה ברוב המקרים זה נכון. ככה כולם. נכון.
אחרת אתה לוקח הלוואה במקום אחר. עכשיו נגיד עוד דבר, נגיד בנדלן. נגיד, אומרים לך, תקנה ותמכור ותמכור ותקנה. עכשיו, במקרה מחירי הדירות עלו, אז אומרים לך, תראה כמה כסף עושים בנדלן. אבל זה לא נכון, באותה מידה, גם אם היית קונה, נגיד, זהב, או קונה סוכר, או קונה נפט, לא יודע, לפני הרבה שנים, אולי גם המחיר עלה. זה לא קשור דווקא לנדלן. בשביל להרוויח את הכסף בנדלן, אתה צריך, אז מה אתה אומר, אני אקנה בזול, אני אמכור ביוקר. אני אראה דירות, איפה אני יודע שצריכים לפנות את הדירה, לעשות תמה, ואז אני אקנה, ואז עשו תמה, ואני אקבל עוד דירה, מתנה. נכון? עכשיו, הוא שמוכר לך, הוא לא יודע שעושים שם תמה? אם הוא לא יודע שעושים תמה, איך אתה יודע שעושים תמה? זאת אומרת שאתה צריך למצוא את אלה הטיפשים שהולכים לעשות להם תמה בבניין והם לא יודעים את זה ואתה יודע. עכשיו, מה הסיכוי שאתה תדע שהולכים לעשות תמה בבניין שלו והוא לא יודע את זה? איך הסיכוי כזה דבר? שאתה יודע על מישהו שהולכים לעשות לו תמה בבניין והוא שגר שם הוא לא יודע? ואתה צריך למצוא את העסקאות האלה דווקא. עכשיו, אז אם יש לך מידע פנים שמישהו אומר לך, אתה יודע, עוד מחר חותמים לעשות לו תמה, אז הרווחת כסף, אבל הרווחת כסף בגלל שיש לך מידע שהיה למישהו אחר. לא בגלל שאתה סוחר בנדלן. אבל הטיפש חושב שהוא יעשה קומבינה. הטיפש חושב הוא יעקוץ, הוא יעשה קומבינה. אומר, אני עכשיו, הנה, אני אקנה בזול ואני אמכור ביוקר. אבל הוא שמכר לך, מה אתה חושב? שהוא לא ידע שהולכים לעשות פה תמה? גם הוא ידע.